מרחבא, מרחבא, שלום. מהפכה משטרית, ערעור ביחסים עם האמריקנים, שינוי מדיניות בהתנחלויות, הן רק חלק מהסערה הגדולה שעוברת על מדינת ישראל. כבר נמצא איתי באופן הפרשן הצבאי של ידיעות אחרונות, רון בן ישי. ואני חושבת שהשאלה המתבקשת, רון, בתור שאלה התחלתית, האם אנחנו באמת בדרך להתנגשות בכל החזיתות, כמו שאנחנו, לצערי... מתחילים קצת להרגיש את הניצנים, קצת מהצפון, קצת מהדרום, קצת מעזה, קצת בגדה, וכמובן שה... בוא נגיד, האויבים הגדולים יושבים ו... איך אומרים? משפשפים ידיים. מחככים ידיים. הם מחככים ידיים בהנאה. בסיפוק. לא בכל החזיתות. למשל, בחזית האיראנית, העימות יבוא, ההתנגשות תבוא, אבל לא בקרוב. לעומת זאת, בזירה הפלסטינית, והזירה הפלסטינית, יש עזה ויש אה, יהודה ושומרון. גם היא מושפעת מהזיר, מה, מהאיראנים בצורה כזאת אה, או אחרת. ברור, ברור, אבל, אבל העימות הישיר עם האיראנים, אני חושב שהוא לא ממש בפתח. לעומת זאת, הזירה הפלסטינית, הזירות הפלסטיניות, ירושלים, עזה והגדה המערבית, אה, נמצאות במצב של... על סף רתיחה, על סף אה, אה, התקוממות. כש, כשלמשל ב, בגדה המערבית או ביהודה ושומרון, כמו שאנחנו קוראים לזה, אה, ה, יש כבר התקוממות, אבל היא כבושה. בירושלים אותו הדבר, התקוממות, אינתיפאדה, כבושה. מסוג שאנחנו לא הכרנו. דרך אגב, גם שתי האינתיפדות הקודמות, אינתיפדת האבנים ואינתיפדת, מה שנקרא... אל-אקצה. אל, אל אינתיפדת המתאבדים, היו שונות זו מזו בא... באופי שלהם, ש... שונות בצורה קיצונית וגם בקטלניות שלהם. ועכשיו אנחנו אינט... בעיצומה של אינתיפדה שלישית שהיא כבושה. מפני שצה"ל מתנהל, צה"ל והשב"כ ומג"ב מתנהלים נכון ביחס לסיטואציה, אבל זה בקלות יכול להתפרץ ולהפוך לאינתיפאדה מלאה, לא כבושה. מה ההבדל? ההבדל הוא פשוט וברור שהאוכלוסייה כולה תהיה שותפה להתקוממות ושהיא תהיה בעצימות. כלומר, באינטנסיביות הרבה יותר גדולה של פיגועים. זהו. גם רצון, זה נראה. כן. אני כן רוצה לתפוס אותך על המילה הזאת, אה, כבושה. זה... הנה המושג. יש שלך לזה, הוא... יש לזה דאבל משמעות. בדיוק. זאת אומרת, נכון? הנה המושג כן? שאנחנו כבר הרבה זמן ניסינו לטאטא מתחת לשולחן, והנה הוא חוזר ל... בפרצוף שלנו, בבומרנג, ואומר לנו, יש פה כיבוש. שלא רצינו לדבר עליו, שאנחנו לא רוצים לדבר עליו. מנגנוני הביטחון כבר מבינים שאנחנו לא יכולים להמשיך לנהל את הסטטוס קוו הזה כמו שהוא, או את הסטטוס קוו הנפיץ הזה כמו שהוא, וגם כמדיני... לא, הם חושבים שעדיין ניתן לנהל את הסטטוס קוו. כשאני אמרתי כבושה, דווקא התכוונתי לכבושה במובן... שאיננו הכיבוש הצבאי שלנו את ההגדה המערבית, שאכן זה כיבוש. זה כיבוש, ודרך אגב... שבעצם מה שאנחנו רואים זה גם תוצאה ישירה שלו. כאילו, אי אפשר להתעלם לא, מהרצון, ל, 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 מהמוטיבציה ל, ש... שיש לאנשים ל, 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 לצאת... ללא שום ול... ספק, אה, ללא שום ספק. אין, אין ספק שעצם שעקי... קיום הכיבוש הצבאי... דרך אגב, זה גם המצב החוקי בשטחים, שבגללו מדינת ישראל יכולה להמשיך את השלטון בשטחים בלי לשלם מחיר מדיני, מפני שכל עוד אנחנו, בלשון המשפטית זה נקרא תפיסה לוחמתית, כל עוד אנחנו בתפיסה לוחמתית בשטחים, ואנחנו, זאת אומרת, אנחנו לא סיפחנו אותם למדינת ישראל. וגם לא... ו, ו, וגם לא אה, מדכאים את התושבים, אנחנו נותנים להם שלטון, נותנים כל, כל זה. כל זה תפיסה לוחמתית, זה לגיטימי, אבל ברור שתפיסה לוחמתית היא מצב זמני. היא חייבת להיות מצב זמני. מה זה זמני. זמני? זה נראה, רון, שגם האמריקאים פתאום באים ואומרים בימים האחרונים, רגע, סטופ. תעצרו. מפני שהם מבינים שאנחנו מתחילים לעבור, י... ליתר דיוק, סמוטריץ' ובן גביר. לאבד מת... את הלגיטימציה לגישה הלוחמתית? מא... מא... כן. עומדים אה, אה, לספח באופן זוחל את יהודה ושומרון, את ההגדה המערבית, ולכן סמוטריץ' הציב את עצמו. כשר במשרד הביטחון שאחראי על ההתיישבות גם של היהודים וגם של הפלסטינאים. ו, ב, ב, וזה השלב הראשון בתוכנית סדורה שלו, שנקראת תוכנית ההכרעה, כדי אה, אה, לגרום לזה ש, שיהודה ושומרון והגדה המערבית תהפוך לישראלית. בצורה מלאה, לריבונות ישראלית מלאה. סיפוח. סיפוח. למדינה דו-לאומית. בוא נגיד את זה ברשת. לא, בזה. אז זהו, שהוא מציע, התוכנית שלו אה, מתגברת על העניין של מדינה דו-לאומית. מדינה הוא אומר, יהודית. הוא, הוא אומר, המדינה... וסליחה היא, שאני פתאום אומרת את המילה הגדולה הזאת, אפרטהייד. היא מדינה יהודית. בגדה המערבית? אם זה אפרטהייד או לא אפרטהייד. אני אגיד לך מהי התוכנית, אז תוכלי לשפוט בעצמך. התוכנית היא שהפלסטינאים יקבלו בחירה בין שלוש אופציות. האחת, לגור במובלעות. אני, אני לא זוכר כמה, אבל אני אמנה לך אותם. חברון, בית לחם, רמאללה, שכם, ג'נין. במובלעות האלו יהיה לפלסטינאים... שלטון מקומי, כמו שלטון מוניציפלי, מועצות מקום עצמאי של קול מובלעת, ואם הפ... הפלסטינאים שיהיו מוכנים לגור בדבר, הריבונות המדינתית תהיה משל מדינת ישראל, והפלסטינאים שיהיו מוכנים ללא התנגדות ל... לחיות ככה וליהנות מכל מה שמדינת ישראל, אבל הם לא יהיו תושבים, הם <sant OS organise> לא, לא יהיו אזרחים. אלא תושבים בדיוק כמו תושבי מזרח ירושלים. זאת אומרת, להרחיב את הבעייתיות שכבר קיימת בירושלים ולהפוך אותה עוד יותר נפיצה בגדה המערבית? את אמרת. אני מספר לך... ספר לי את מה משהו. דרך אגב, אני תכף אספר לך מאיפה אני יודע את התוכנית. לא שסמוטריץ' לחש לי אתמול על האוזן אתמול בערב. כן. אבל זה ישנו. האופציה השנייה שסמוטריץ' מציע לפלסטינאים, אחרי ש... ההתיישבות היהודית תהפוך את החלום שלהם על מדינה או את השאיפה שלהם להגדרה עצמית לאומית של הפלסטינאים לבלתי אפשרית, הוא מציע להם אפשרות להגר. וגם מדינת ישראל תעזור להם להחליט להגר באמצעות מענק כספי. האפשרות השלישית, האופציה השלישית היא מי מבין הפלסטינאים שלא יסכים. ויתנגד, אם בהסתה או באלימות, צה"ל והשב"כ יטפלו בו על פי... אני, אני מצטט, מצטט לך את, אני... את ההגדרה של, של סמוטריץ', על פי דירקטיבה מדינית חד משמעית. ש, ואני מצטט הלאה מהזיכרון. את מי שצריך להרוג, נהרוג. מי ש... אה, אה, יפגע בביטחון ישראל, ייפגע, ואזרחי מדינת ישראל יוכלו לחיות בביטחון אה, אה, בביטחון ובשלווה, משהו כזה. עד זה, עצם זה, היום הזה, זה, זה נשמע כמו... זה הציטוט, מה... העניין <laughs> הוא, העניין ברור. העניין ברור. גירוש. זה לא, מה? גירוש. לא בדיוק. לא בדיוק. לא. אה, זה, איום. זה יותר, הוא יותר מציע לפלסטינאים, נגיד, מוות מכובד של שהידים, לאלו שירצו להתנגד התנגדות אה, פיזית אלימה, אם בהפרות סדר או בטרור או בדברים כאלו. זה התוכנית של, אה, של, אה, של סמוטריץ', שהיא באה לידי ביטוי מאוד בהיר, מאוד הגיוני, מאוד מנוסח טוב. במאמר שהוא פרסם בכתב עת ימני, אקדמי, מכובד, רציני, בשם השילוח, כתב עת מאוד ותיק, ובכתב העת הזה, מספטמבר 2017, מופיע, מופיע מאמר שלו, שנקרא, תוכנית ההכרעה, נקודותיים, אה, אה, הפתרון לסכסוך הישראלי ברוח הימין. אתה יודע, לא קראתי את זה, וכל מה שאתה אומר לי מעורר בי חלחלה ופחד. תראי, ואתה יודע, אני כאילו, זה מוביל אותי לכך שאם זאת התוכנית שהוא קורא לה, איך אמרת? מה היה הציטוט? תוכנית ההכרעה. תוכנית ההכרעה. האם בדרך הולכים להכריע גם את מוסדות את מוסדות האכיפה? זאת אומרת, אנחנו נכריע את משרד הביטחון. אנחנו נכריע no, את המשכ"ל, no, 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 אנחנו נכריע את המשטרה, lo, להתכופף לתנאים שלנו. זה לא שייך. המפגש בין תוכנית ההכרעה של סמוטריץ', שלמשל גם זה שבן גביר יקבל שליטה על מג"ב היוש, על משמר הגבול ביהודה ושומרון, היא חלק, היא בעצם חלק ממנה. היא נוגעת לעניין של, ה, של הסיפוח ו, וזהו. איפה המפגש? המפגש הוא שצריך להחליש עד למקסימום את בג"ץ, כדי שבג"ץ לא יעמוד בדרכה של מימוש התוכנית הזאת. למשל, שלא יגיד, פה מדינת ישראל לא יכולה לקבוע ריבונות, כי זה שטח אה, פלסטיני. או פה אתם מפרים כן. את uh, אמנת זכויות האדם שאנחנו כמדינה חתומים עליהם. כל, מיני, אנחנו... כל, כל המרכיבים של היחסים בינינו לבין השטחים, שבג"ץ יכול מכוח החוק להביע את דעתו, לא רק להביע, אלא לקבוע הלכות ולפסוק פסקי דין, את כל זה סמוטריץ' לא רוצה, ומכאן נובעת, מכאן נובעת תמיכתו בהפיכה המשפטית. מבחינתו, ההפיכה המשפטית משרתת את תוכנית ההכרעה. בנ... תראי, ישנו, ישנם יריב לוין וישנו שמחה רוטמן, שלהם יש אגנדה אחת, שנובעת מכל מיני מניעים, וחבל שאני אחזור על מה שכבר כולם יודעים, גם מניעים מוצהרים, וגם מניעים אה, נסתרים שיריב אה, לוין אה, מדי פעם פולט משהו ומגלה אותם, או רוטמן ו, וכן הלאה. זאת אומרת, יש להם אגנדה. האגנדה של סמוטריץ' היא לא אותה אגנדה, אבל היא נפגשת, היא נפגשת בתוכנית ההכרעה בזה שבג"ץ, גם סמוטריץ' הוא ש, הוא רוצה שבג"ץ יוחלש. כדי שהוא לא יוכל להפריע למימוש תוכנית ההכרעה. אבל אתה יודע, רון, לסיום, בסוף האג'נדה הזאת שאתה מדבר עליה עלולה להוביל להתנגשות. זאת אומרת, להתנגשות בין רשויות, בינינו, כעם נכון. שהיא כבר מובילה נכון. להתנגשות הזאת, נכון. גם לזרועות משרד הביטחון שהתפצלו להם, וגם בשעת השין זה יכול להוביל להתנגשות ברגע נכון. שכוחות מילואים, שאנשים, כמו ששמענו, יבואו ויגידו. לא מתאים נכון, לי. הכל נכון. הכל נכון. אבל, אבל אה, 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 סמוטריץ' וגם בן גביר, אם כי בן גביר הוא לא באותו סג, סדר גודל של רצינות ו, ומעשיות כמו סמוטריץ'. סמוטריץ' מטאטא את האפשרויות האלו אה, הצידה. הוא גם בפתח המאמר מצהיר... שהוא יהודי מאמין, ותוכניתו בעצם נובעת גם מאמונתו הדתית, הזה, ולמרות שהיא פרוגרמה מאוד מעשית, מאוד מפורטת, מאוד uh, uh, נשמעת, מאוד בת ביצוע, הוא, הוא מסביר, בעצם הוא אומר, בעזרת השם, נתגבר על כל הקשיים, הוא אומר את זה כמה פעמים. הוא, הוא, הוא מזכיר את הקשיים, הוא מכיר בקשיים. הוא לא אומר, נתגבר עליהם. לא נורא, נ, אנחנו נתגבר. מערכת הביטחון לא מודעת לאג'נדה המסוכנת הזאת של מודע, סמוטריץ'. היא מודעת... כי היא מסוכנת מערכת... ומחושבת ובעלת הרבה מאוד סבלנות, יש להגיד. נכון. <אח> uh, מערכת הביטחון, לדעתי באינטואיציה, בשב"כ בטח יודעים, מכירים את התוכנית ההכרעה של סמוטריץ', את תוכנית הפרוגרמה הכתובה, זה פרוגרמה כתובה. זה, זה מצע, זה מה שנקרא תוכנית מבצע. אבל רוב הציבור, ואני חושב גם, רוב, גם, גם השר גלנט, לא מכיר. זה נראה יותר לציבור כמו מאבקי... אגו וכיפופי ידיים פוליטיים בין סמוטריץ' לגלנט. לא. סמוטריץ' נאבק במי שמפריע לו לממש את תוכנית ההכרעה. אני אתן לדברים האלה, איך אומרים, אה, שנייה, ליפול אה, ו, ולשקוע. אה, כנראה שעל הדרך צריך לעבור במשרד האוצר. <laughs> צריך להתחיל איפה אד... שוב. משרד האוצר משרת את התוכנית הזאת בהיבט האחר שלה, במימון ההתיישבות היהודית. וואו, אה, רון בן ישי, תודה רבה לך על השיחה המאוד... שתשקע, גם לי וגם לצופים בבית. תודה רבה. רון בן ישי, תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטי והערוץ הזה אפשרי רק בזכותכם ובזכותכן. אנחנו כאן ממשיכים לשמור על הדמוקרטיה, על שלטון החוק ממשיכים את המאבק בשחיתות ודואגים לשמוע מגוון של תיאות. לכו תראו את תוכנית, תקראו את תוכנית ההכרעה של בצלאל סמוטריץ'. בינתיים, סלאמאן.